מה קורה? טל מטקטיקל סקיוריטי ראשון לציון, התגעגעתי אז באתי. חברים, מי מכם לא מכיר את הבעיה עם הנרתיקים הקשיחים הפולימרים האלה, שפה ברוטן רובכם סובלים מהדבר הזה שזה כמו סכין, וההרגשה לא נעימה וההקצוץ ולעיתים אף פריחה. אז חברים, כן, מצאנו לכם פתרון בלעדי כאן בייצור ופיתוח שלנו. תזכרו טוב טוב את השם, כרית הגנה היברידית. חברים, כרית הגנה היברידית, הסוף לכאב. המוצר המדהים הזה פשוט נראה פשוט, אבל הוא פשוט מעביר את הכאב וחוסך לכם כסף. בחלק הקדמי של הכרית הגנה, חברים, אור עם רמת שחיקה גבוהה מאוד, חזק ועבה. בחלק הפנימי שלה, גומי מוקצף כדי שישמור על הייצוב של הנרתיק והכרית, עם ייצוב ויודע למנוע את הקיבוץ או את המעיכה. בחלק האחורי של הכרית יש לכם פה בד ספוגי, נעים, בד מגבת, מונע זהה, בד רך מאוד, נוח מאוד ובא במגע עם האור, זה הרגשה טובה ונעימה. בחלק הקדמי כמובן סקוץ' חזק, סקוץ' זכר. נגיד לקחתם את הנרתיק שלכם שגורם לכם לכאב, אין צורך לזרוק אותו, אין צורך ללכת לקנות חדש, פשוט לוקחים את הסקוץ' המיוחד שיש בתוך הערכה, הכל נמצא לכם בתוך הערכה, ואנחנו מניחים ומדביקים אותו בצורה מושלמת, בצורה הזאת, וברגע שהדבקנו לנרתיק שלכם שכאב לפני רגע, לוקחים את זה, שמים את זה במרכז, בגובה ובכיוון שאתם רוצים, והנה לכם חברים, נרתיק הגנה היברידית ללא כאב. לקחתם את הנרתיק שלכם שהיה סובארו והפכתם אותו למרצדס בכלום כסף ואין יותר כאב. ברגע שאתם שמים את זה בצורה הזאת עם הכרית הגנה היברידית, אתם פשוט מרגישים נעים. אני לא יכול להביא לכם את התחושה, אין יותר כאב, זה יושב יציב מאוד, זה לא זז, זה לא מתנדנד, ופשוט הבד מגבת מונע את הזיעה, מונע את הכאב ואת ההקצוץ, ופשוט עולם אחר. חברים, תאמינו לי שתבואו לפה לחנות להתנסות, האנשים פה פשוט קפצו ונהנו מהמוצר המדהים הזה, וזה פשוט פותר לכם את כל הבעיה, ואין צורך ללכת ולזרוק ולהחליף את הנרתיק. והיה ויש לכם עוד נרתיק אחר, בבקשה, החלפתם, שמים רק סקוץ' אחד בצד אחד בנרתיק חדש, ושוב מדביקים, ושוב אנחנו נהנים מנרתיק חדש והפכתם אותו להיברידית, וכך הלאה והלאה והלאה. והמוצר המדהים הזה חברים, חזק, עם שנה אחריות, אין קרעים, הוא חזק מאוד, יכול להתאים לכם את זה להרבה זמן, להחזיק לכם הרבה זמן, ופשוט מוצר מדהים. הוספנו לכם עוד איזשהו פטנט בנוסף לזה, ברגע ששמתם את הנרתיק, ואתם מקבלים עם זה רצועת ביטחון, סגירה, נתפס בצורה הזאת, נתפס פה בסקוץ', ולמעשה יש לכם עכשיו גם סגירת ביטחון שמונעת פשוט שליפה לא רצויה או נפילה. אז גם את זה יש לכם בערכה. סך הכל אצלנו כאן בטקטיקל סקיוריטי 135 שקל, בלעדי אצלנו, ייצור ופיתוח שלנו, כל יום מ-11 בבוקר עד 7 בערב, קניון הבאר, רחוב מורשת ישראל 15, מוזמנים, בואו תנסו, אין לכם מה להפסיד, מקסימום תצאו מפה מחויכים ותקפצו ואין יותר, הסוף לכאב.